בתקופה הזאת, מה שהתחלתי להגיד, שכל מי שמתחיל להבין את הדבר הזה, יכול להתחיל לחבר, להוריד מסכות, ליצור דיבור, למצוא פתרונות יצירתיים, לא לראות אנשים כדתיים, חילוניים, רבים, טובים, מזרחים, אין זמן. אתה יודע, שזוג נמצא בקונפליקט, אז אחד מהבני זוג עשה משהו שפגע באחר. כן. אז אנחנו עושים לפתור. הדרך היחידה זה לסלוח. ולהקשיב, ולשחרר את הזמן, מה שהיה, מה שיהיה, ופה... הפנקסים באים לזוגות, אומרים, תזרקו את הפנקסים. לא, אבל אבל שבוע שעבר, עזוב. אז כל מה שהיה במדינה, קראו פה דברים, יש אוכלוסיות פגועות בשני הכיוונים. גם מהצד הזה וגם מהצד. אם אנחנו... עם הפנקס הזה, ואנחנו נפגענו מזה, זה לא ייגמר, אנחנו צריכים לסלוח. שלום ברוך. התחלנו? כן. אהלן. מה נשמע? בסדר, כיף להיות פה שוב. כן, כיף שאתה בא. האמת היא שבדיוק היום הייתי ביער, ולא רק היום, אבל היום כשהייתי ביער, פתאום חשבתי את זה שאתה מגיע, והרגשתי שמחה והתרגשות, מכל מיני סיבות, גם כי הדברים תמיד יוצאים עמוקים ומעניינים מבחינתי לפחות, אני מקווה שגם מי ששומע, אבל אני לפחות שמח בזה. כן, גם אני. וגם אני חושב שעם כל מה שקורה היום, זה פשוט פלא, שמצד אחד זה הדבר הכי טבעי, אני מדבר איתך, אני מרגיש מאוד בנוח, מאוד טבעי, ומצד שני, עם כל מה שקורה בעולם, אתה ככה מגיע מתל אביב, מאזורי תל אביב, איזה דוס כזה שגר בגליל, זה מין, על פני השטח זה נראה אולי שונה מאוד ומוזר מאוד, וכשיורדים מתחת לפני השטח, לעומק, זה פתאום נהיה הכי טבעי והכי נורמלי והכי... אז שמח שבאת. גם אני. נפגשנו לפני כמה חודשים, ועשינו שני מפגשים, ואז הייתה איזו הפסקה, וקשרתי לך לפני כמה ימים, ואמרתי לך, בוא ניפגש עוד פעם, ובא לי לדבר על משהו ספציפי, ושאלתי אותך אם גם לך זה מתאים, ואמרת שכן. זורם. אז באמת אני חושב שבא לנו לדבר גם על התעוררות רוחנית. מה זה בכלל הדבר הזה? ואם יש כל מיני סוגים של התעוררויות רוחניות, או התעוררות רוחנית יהודית, או התעוררות רוחנית חילונית, האם זה אותו דבר, האם זה דברים שונים? אני חושב שאחד הדברים מהמפגש, שלי איתך, ועוד אנשים שאני רואה שהם בארץ, שזה אותו דבר. זה לא משהו שונה. והדבר השני שנראה לי יכול להיות מעניין לדבר עליו, זה באמת התעוררות רוחנית בקונטקסט של תקופות מורכבות. כן. כמו שאנחנו חווים עכשיו, ומה בעצם הערך של הדבר הזה, ומה זה כן יכול לתת בתוך תקופה שהיא... יש בה הרבה אנרגיות, בוא נקרא להן חשוכות. כן. הרבה אנרגיות של אגו, של פחד, של נפרדות, של אלימות, של... כן, הזכרת באמת אגו, ואני חושב שלטובת כל המאזינים, המילה אגו יש לה כמה התייחסויות, או כמה הגדרות שונות, והמטרה שלנו פה זה לא להגדיר מילון אבן שושן לאגו, אבל אני כן רוצה שמדי פעם, כל מיני מושגים נחדה אותם למה אנחנו מדברים, אוקיי. כי, בוא נעשה ככה, אני לפחות מכיר שלוש הגדרות סטנדרטיות, נקרא לזה, לאגו. אחת הגדרת רחוב. כן. הוא באגו שלו, הוא כל הזמן באגו, הכוונה אגו של גבר כזה. הוא גבר, כן, הוא באגו, והוא לא רואה אף אחד אחר, והוא רק בעצמו, זה כאילו, בעצם ההגדרה לאגו, הרבה פעמים ברחוב, היא נקרא לזה אגוצנטריות, ולוחמנות שמגיעה מתוך האני הנפרד, שתכף נגיע אליו. אבל זה מין הגדרה ככה של כאילו, הוא באגו שלו, זאת אומרת, הוא רק רואה את עצמו, הוא דורך על אנשים אחרים וכדומה. אני גם לא אומר שהגדרות לא מפגשות, אבל... לא, הן מתלכדות. זהו, בדיוק. אבל חשוב שנדייק כדי שאנשים, גם שאנחנו נדבר על אותו דבר, וגם שאנשים יבינו על מה אנחנו מדברים, ואני חושב שבכלל, כל השיח הרוחני הוא סך הכל לתת לנו מין מסגרות כאלו, דימויים, מטאפרות, אלגוריות, כדי שנוכל להבין גם את העולם הנפשי וגם את העולם הרוחני. ואז אנחנו מבינים שאנחנו מדברים על אותו דבר. ואני חושב שאחד הדברים שקורים בין מסורות רוחניות ודתות, זה מין מלחמת האגו שלא. איך שאני מספר את הסיפור זה נכון, והסיפור שלכם הוא לא נכון. ובסוף זה לא העניין של המסגרת של הסיפור, זה העניין של מה זה בא לייצג בכלל. אז לכן רציתי שככה, קצת ניגע בהגדרות שונות, לא עוד פעם, לא בשביל לצלול לידע, אלא
כדי שאני מבין שאנחנו מדברים אותו דבר. אז האגו הראשון, נקרא לו, האגו הרחובי, זה מי הכי חזק, מי הכי מרוכז רק בעצמו ולא רואה את האחרים. הוא תקוע באגו שלו, יש כזה את שפת הרחוב. גאוותן. גאוותן, והרבה פעמים מתגונן, כזה לוחמני מתוך הגנה. וזה בעצם הוביל אותנו אולי לאגו השני, שהוא פחות מדובר, הוא פחות רלוונטי אולי פר הגדרה, אבל זה האגו הפסיכולוגי. אגו, לא יודע, לפי פרויד. לפי פרויד, זה בעצם דווקא אגו, מדברים בפסיכולוגיה על התפתחות של האגו כאגו בריא. אוקיי. זאת אומרת, ילד שעובר התפתחות תקינה, אז יש לו מה שנקרא אגו בריא. שזה בן אדם שהוא יודע מי הוא ברמת הזהות, הוא מבוסס רגשית, הוא לא מבולבל, יש לו כוחות, הוא יודע להתמודד עם החיים בצורה מאוזנת, יש לו יכולת אמפתיה, הוא יודע ליצור קשרים בין אישיים. זאת אומרת, בן אדם עם אגו בריא, אז הוא בן אדם שחי חיים יחסית יציבים. נפלא. זה קצת מבלבל. זהו, בשביל אני צריך לעבור ככה, אז יש לנו את אגו הרחוב שדיברנו עליו קודם, ויש לנו כרגע את אגו הפסיכולוגי, התקין נקרא לו. כן. ועכשיו אנחנו צוללים לתוך האגו השלישי, שאיך היית מגדיר אותו? האגו השלישי, שהרבה פעמים משתמשים בו בשפה הרוחנית, זה מין מנגנון שבשיח הרוחני מתבקשים להתעלות מעליו, לא להזדהות איתו, שאם אנחנו צריכים להגדיר אותו פה, זה בעצם מה שמפריד אותנו מעצמנו. זה מה שמנתק אותנו מהטבע האמיתי שלנו. כשאנחנו מזדהים עם האגו, אנחנו בעצם מזדהים עם תשוקות ופחדים. אז אני רק רוצה לחדד מה שאמרת, שזה דבר נפלא, שמי ששומע אותנו ישים לב לדיוק הזה, אולי שאמרת עכשיו ככה, אתה כוח רגיל אליו, זה נפלאים קצת רוצה אותך מכילה שאני זה, אבל שהבעיה הרבה פעמים היא לא עם האגו, אלא עם ההזדהות עם האגו. הבעלה היא לא עם מחשבה, בסדר, יש מחשבה. ההזדהות עם המחשבה, היא מה שגורם לנו לסבל. ההזדהות עם האגו, כי הרבה פעמים אומר, טוב, אני עכשיו חייב להיפטר מהאגו הזה, אני צריך כמו שהרבה פעמים שמעתי אותך אומר, שהאגו נלחם באגו. כדי רצון להיפטר מהאגו, זה הרצון של האגו. כל מלחמה, כל קונפליקט, זה תמיד בתוך האגו. ומה שאנחנו לומדים לזהות בשיח, שהוא משותף לשנינו, זה יש משהו קבוע, יציב, שקט, הנקודה הפנימית, כמו שאתה קורא לה, נוכחות, מודעות, ובתוך הדבר הזה יש אגו. ואנחנו לומדים להבדיל בין מה שאנחנו, שזה המקום השקט, לבין השערות שחיות בתוכנו, שזה התשוקות והפחדים, וכל היופי שאנחנו לומדים לאהוב את האגו, לקבל את האגו, להיות ברכות וסקרנות לאגו, וגם ללמוד על האגו. אנחנו גם לומדים איך הוא מתנהג, כי ממש אפשר, כמו שהולכים לספארי באפריקה, אתה רואה איזה חיה, אתה לומד איך היא מתנהגת. אתה מתצפת, ולאט לאט אתה מגלה שיש לה דפוסים, שבערב היא הולכת לשתות מהנהר, ובבוקר היא עושה סיבוב וטורפת משהו. וגם כאן אנחנו יכולים ממש ללמוד איך האגו מתנהג, והאגואים של כולנו מתנהגים אותו דבר, יש מבנה כזה שהוא מתנהג אותו דבר, מבנה חייתי, הוא מבנה שאנחנו בעצם רוצים לאלף אותו באיזשהו אופן, ולוויית אותו ולעדן אותו, כדי שיגיע למצב שהוא כמו בהתפתחות רגילה של בן אדם, שהוא אגו מבוסד, איך שזה מתחבר לפסיכולוגיה, וגם אנחנו יכולים ללמוד על התוכן הספציפי שכל אחד יש באגו הספציפי שלו, וזה קצת משתנה מאדם לאדם, ובין תרבות לתרבות, ובין חברה לחברה, פה כל אחד יכול ללמוד ולהבין על איך האגו של עצמו, וזה באמת להבין את הנפש האגואית, הנפש הסוערת שלנו, שזה עולם הנפש, כן? שזה עולם משלו, יש מלא תיאוריות ומחקר שמסביר איך הנפש האנושי עובדת, איך היא פועלת, שהיא פועלת בצורה מיטיבה, וגם מתי שהיא גולשת לעבר פסיכופתולוגיה. בעיות נפשיות, שם בעצם האגו הפסיכולוגי, שאנחנו חוזרים לפסיכולוגיה, הוא לא עובד בצורה בריאה. כן, הוא סוער, הוא מפוצל, הוא מבולבל, הוא תוקפני, הוא אלים, הוא לא יודע איך להתנהג בבין אישי, אין לו אמפתיה. אז פה באמת אולי זה נקודה של חיבור. אם דיברנו על האגו הרחוב הראשון, והאגו הפסיכולוגי השני, והאגו הרוחני השלישי, אז אם האגו הפסיכולוגי, משהו שם לא עובד כמו שצריך, אז יש איזושהי תקלה, איזושהי מעצור, מה שנקרא, אז זה יכול לגרום לתופעות קיצוניות באגו הראשון, באגו הרחובי. נכון, וגם באגו הרוחני. זאת אומרת
שוב, זה הכללה, ויש כלל, וגם יש יוצאים מהכלל. זה קשה לשים את זה ממש מסגרת מדויקת, אבל כשאדם גדל בבית אוהב ורגיש, שרואים אותו ומכילים אותו, ויש גבולות, והוא מקבל חום, וחיבוקים, וההורים מודעים, אז בסבירות גבוהה, הוא יצא הרבה יותר מאוזן, הרבה יותר מבוסת, עם הרבה יותר אמפתיה ורגישות לאחר, והבנה, ואז גם האגו של הרחוב וגם האגו ההוא יהיו הרבה יותר עדינים. כן. שבן אדם גדל בתנאים מאתגרים, שיש הרבה פחד ואלימות וכעס והזנחה, אז הוא מן הסתם הרבה יותר מרוכז בעצמו, הוא הרבה יותר בחוויה של הישרדות, ואז גם כנגזרת מזה, גם שוב, האגו הרחוב שלו וגם האגו הפסיכולוגי והרוחני יהיו הרבה יותר בהפרעה. נפלא, אני חושב שפה הייתי רוצה להעיר, יש, קודם כל אני מאוד אוהב לדבר איתך, כמו שאמרתי בהתחלה, מכל מיני סיבות, ואחת הסיבות היא באמת החיבור הזה של הרוחני והפסיכולוגי. כי אצל הרבה אנשים, אנחנו כבר הזכרנו את זה פעם, ואני אזכיר את זה בקצרה, אצל הרבה אנשים, זה או מין חיפוש רוחני שמתעלם מהחלק הפסיכולוגי, כי אני לא רוצה, כי אני כל כך סבלתי בנפש, בילדות, או בנערות, או בבגרות המוקדמת, או במאוחרת, אני כל כך סבלתי שהנה שם מצאתי איזה פתרון רוחני, שאני עכשיו עושה איזה מדיטציה, אני עושה איזה התחברות לאינסוף, אני עושה איזה השתקה, או איך שתקרא לזה, ופתאום... שזה כיף, זה הקל לנו. זה כיף, אני מרגיש עכשיו בליס, אני מרגיש שזה, אין לי עכשיו את הדבר הזה, והדבר הוא מוקצה, הוא לא קשור לחיים שלי. נכון. ולעומתו, יש אנשים שבטיפול פסיכולוגי או עבודה נפשית רגשית, ואומרים, מה עכשיו אתה מדבר איתי על דברים האלה? אני תקוע פה בתוך הבוץ, תן לי... זה מעבר למה אתה מדבר איתי, זה בכלל גם איזושהי עמדה שכל הסיפור של אלוהים ורוח זה... זה לא רלוונטי. זה לא רלוונטי. יש אנשים שממש בקצה מסוים של, נשמח שנדבר על זה אחרי זה, של ספקטרים של חיבור לרוח ולחומר, כן? נכון. יש אנשים שהאלוהות, הרוח, זה מילת גנאי, זה משהו שהם בכלל סולדים ממנו, כן? בלי שיפוטיות, בלי ביקורת, ואז בכלל אין מקום לדבר איתם על זה. אז אני רוצה רגע לדבר על אלה שהם כן בתוך ההתפתחות הרוחנית, וכן מחפשים את המקומות הכי גבוהים, לא לשכוח באמת לטפח את המקום שאולי לא קיבל בתור ילד. נכון. וזה חמלה עצמית, ועבודה נפשית, עבודת צל כמו שדיברנו, וגם כן. עבודת הערת הצל, כאילו כן, עבודה כן. של לתת, לראות איפה המקומות, כי הרבה פעמים המקומות הפגועים האלה, כשמקבלים איזושהי רגיעה, מקבלים איזושהי קבלה, אז הם פחות, גם ברחובי, וגם בפסיכולוגי, פתאום יש איזו רגיעה שם, שבכלל מאפשר לבן אדם לפגוש את המקום היותר עמוק שלו. נכון, נכון. ודיברנו על זה פעם שעברה לדעתי, על המושג שנקרא מעקף רוחני. נכון. זה בעצם אנשים, כן. אנשים חווים את ההתעוררות הרוחנית, שהיא אותנטית ומלאה, ואז יש איזו משיכה או באופן אינדיבידואלי, או לקבוצה שהיא גם מעודדת את כל המפגש עם עולם הרוח, ונותנת כל מיני חוקים של עשה ואל תעשה, ואז אדם... גם חי בשקט הזה, וגם יש לו איזה קוד פעולה, כן. והוא חי בתוך הדבר הזה, אבל יש הזנחה של הנפש. כן. ואז הקבוצה הזו כקבוצה, היא קבוצה שיכולים להיות בה הרבה מאפיינים, של חוסר מודעות, של חושך, של השתקה, של הכחשה, של הסתרה, וזה הופך להיות מין קבוצה רוחנית, שיכולות להתפתח בה המון המון בעיות. כן. והבן אדם בעצם לא מקבל את ה... את כל היופי של ההתעוררות הרוחנית המלאה, שהוא גם יכול לגעת בנפש ולעשות משהו יותר הוליסטי ועגול. גם כאדם וגם כקבוצה. כן. אז באמת מי שעכשיו שומע אותנו ומאוד נחמד לו, הוא שמע את הפרק שלנו השמחה, והוא אומר, מעניין אותי לשמוע את ברוך ואת רן, מדברים, והוא אומר, אבל מה, הוא אומר פתאום, מה זה התעוררות רוחנית? הוא אומר, לא שמעתי על הדבר הזה, לא משנה איפה גדלתי, אם זה בבני ברק, בצפון תל אביב, או בקיבוץ... איזה קיבוץ אתה אוהב, לא יודע, איזשהו... נתיבה המדי. עכשיו אני גר בנתיבה למדי, אבל זה בכל מקום. לא, שחצרים, הוא גר באיזשהו... גם בחוץ לארץ. בחוץ לארץ, הוא גר באיזשהו מקום במרוקו, בטיבט, בזה, והוא לא שמע, הוא לא יודע מה זה, הוא שמע כזה, זה משהו מאוד מרוחק, ואני עוד מעט רוצה באמת לדבר על מורים ורבנים וגורים וכדומה, זה תזכיר לי אם אני אשכח, אבל הוא עכשיו שומע על זה פתאום. מה היית אומר לו בצורה הכי פשוטה לגבי התעוררות רוחנית, כדי קצת לקרב את המושגים למישהו ש... אולי לא שמע על זה. אז קודם כל, מאוד חשוב להגיד שיש תופעה כזאת. אוקיי. היא קורית. והיא קורית ממש, אתה יודע, והיא קורית גם בארץ וגם בחול. אני בקשר עם הרבה אנשים בחול, ואני למדתי בחול אצל כל מיני מורים. כן. ויש תופעה שהיא קורית, והיא לא כתוב עליה בוויינט. באופן מפתיע. באופן מפתיע, ולא כתוב עליה במעריב, ובאף עיתון. היא תנועה שקורית מתחת לפני השטח להמון אנשים, וגם באוניברסיטה לא דיברו איתי על זה, פה נפש ורוח, באוניברסיטה אתה לומד
נפש. יש אנשים שמתעניינים ברוח, אבל זה לא משהו שאני למדתי לפחות. כאילו, זה מדעי הרוח והחברה, אבל לא, זה לא מדובר. איך קודם כל סתם, איך זה יכול להיות? זה קצת מוזר. לא יודע, כי אני חושב ש... טוב, זה להגיע למקומות עמוקים, אבל רוח אי אפשר למדוד, כי אין התחלה וסוף. כן. אז היא לא נכנסת מתחת למיקרוסקופ. אי אפשר לכתוב עליה מאמרים. זה לא משהו שאפשר להכניס אותו למעבדה, את הרוח, כי אין לה, כן. אין לה התחלה, היא אינסופית, היא לא מוגבלת, ואז אי אפשר אולי לקבל כסף למחקר על דבר שאי אפשר, אני לא יודע, סתם אני עכשיו זורם הסוציטי, אבל זה לא מדובר, יש מחלקות. זה חלק מהבחירה והתהליך הרוחני של כל אחד עובר. כן, יש מחלקות, אני מניח, במקומות אחרים, אבל בפסיכולוגיה לא... הסטנדרטית, כן. כן, אותי לא דיבור על הרוח. ואני, ככה, 8 שנים בתוך המסע, יש דבר כזה שקוראים לו התעוררות רוחנית. כן. והוא קורה. אז מה, עוד פעם, באחי, אם אפשר בכלל. כמו שאמרת, קודם כל, ברגע שאמרת, זה משהו אינסופי, אם בלי התחלה ובלי סוף, בלי אפשרות לקמת אותו, אז בוודאי שלהעביר את זה במשפט אחד, זה יהיה מורכב. אבל לפעמים יש משפטים, מין פוינטרים כאלה, שהוא משפט שבאדם שומע אותו, הוא אומר, אה, או שחוויתי את זה, או שאני רק שומע את זה, וזה מהדהד בתוכי באיזושהי צורה, גם אם אני לא מבין את זה בשכל. זאת אומרת, זה לא חייב להיות משפט, שמי ששומע את זה עכשיו, יגיד, אה, התעוררות רוחנית זה X, עכשיו אני מבין. כן. אז באמת, גם מהמחקר שלי, גם עם אנשים שאני עובד, ומקריאה, ומשיחות עם... יש לזה כל כך הרבה צורות, וזה כל כך הרבה אופנים, ואצל אף אדם זה לא אותו דבר. כן. יש אנשים שזה פשוט מין, זה קריאה להתפתחות, רצון לשינוי, יש אנשים שחווים ממש חוויות מיסטיות מאוד מאוד חזקות, יש אנשים שפתאום הלב נפתח, באופן, בלי להבין למה, הרבה פעמים זה יכול לקרות דרך אסונות, כן. הרבה פעמים ההפך, זה יכול לקרות דרך דברים ככה, הפתעות יפות בחיים, תוך משברים, דרך חוויות פסיכדליות. אני גר באזור, עובד באזור תל אביב, המון אנשים משתמשים בחומרים פסיכדליים. ודרך זה פתאום... פתאום הם מבינים משהו על המציאות שהם לא הבינו. כן. פתאום נפתחת להם סקרנות לעולם הרוח, ומתחילים איזושהי חקירה מרתקת. אבל אני חושב שאם אני צריך... לעשות משהו מאוד דיכוטומי, שמה שקורה לאנשים שפתאום מתעניינים בעולם הרוח, זה מפסיקים להיות אנשים שמה שמעניין בחברה ככלל מעניין אותם. זאת אומרת, העולם החומר כמטרה מפסיק להיות המטרה. כן. זאת אומרת, יש אנשים, אם אני עושה את זה מאוד שחור לבן, העולם המטריאליסטי, האדם הרגיל שלא מתעורר רוחנית, מה שמעניין אותו זה כסף, הצלחה, כבוד, נסיעות לחול, מין, חומר, כל אחד וההתמכרות שלו, חומר. אני בן אדם, ואני צריך חומר כדי להיות שמח. כן. ואני כל הזמן מסתכל החוצה, ואם אני משיג חומר מסוים, אז אני שמח, או אם משהו מפריע לי בעולם החומר, הוא פתאום מסתדר, אני שמח, וחומר זה לא רק כסף, זה יכול להיות רעיונות על איך משפחה שלי צריכה להיות, על איך דת צריכה יכולה להיות, זה רעיונות מטריאליסטיים, כן. שהם תלויים באיך עולם החומר צריך להתקיים. ההתעוררות הרוחנית שהיא קורית בחוויה שלי, ועם אנשים שאני רואה זה, מתחיל לעניין אותי משהו מעבר לעולם החומר. כן. אני נמשך למשהו אחר פתאום. וזה יכול לבוא לידי ביטוי בכל כך הרבה אופנים. יש אנשים שפת המיסטיקה מדברת, כן. יש אנשים שאוהבים אמת, יש אנשים שפתאום שפת הלב נורא מדברת, כן. עליהם. אבל זה לרגע, אנשים מתחילים לרצות משהו מעבר, כי משהו בחומר לא מספק אותם. אז קודם כל, זו נקודה מאוד קריטית, מה שאתה אומר עכשיו, סתם, לכל מי שומע אותנו, ואדם עכשיו יושב בבית, ואומר, עכשיו אני מבין מה קורה לי. כי ואדם אומר, אני לא מבין, אני לא מסתדר, אני מדבר עם ההוא, והוא כאילו מדבר איתי עכשיו על היחטות שלו, ואני מדבר עם ההוא, ואני לא מתחבר לדברים האלה. בעצם מה שאתה עכשיו אומר, זה שבאדם מתחיל להתקרב להתעוררות רוחנית, או שזה חלק מהתעוררות רוחנית, תלוי, אתה יודע, איפה עושים את הקו... לפעמים גם לא מבינים, תוך כדי... לא מבינים, אבל קורה לו איזה משהו ש... זה איזשהו לא נקרא, זה קריאה פנימית, שפתאום המיקוד הוא משתנה. נכון. הוא משתנה מהשגה חיצונית, נכון. למשהו פנימי יותר. נכון, משהו פנימי, כי משהו בעולם החיצוני לא עובד, והוא לא יכול לעבוד, כי
אם אנחנו קושרים את השמחה שלנו לאובייקטים, שאני אומר אובייקטים, זה משהו שיש לו התחלה בסוף. כן. זה יכול להיות מטבע, זה יכול להיות בן אדם, זה יכול להיות רב, מורה, זה יכול להיות כל דבר שיש לו התחלה בסוף, אנחנו נתאכזב מתישהו. כן. מתישהו אנחנו נתחיל להיכנס ללופים של מצבי רוח, כי מה שמאפיין את עולם הטבע, עולם החומר, שהוא לא יציב. נכון. האמת היא שמה שאתה אומר עכשיו הוא מאוד מאוד קריטי, גם עם מורים, זה בדיוק איזה אינטרו כזה למורים, רבנים, גורים וכדומה, שאני יכול להגיד לך, אצלי למשל בתאריך התשובה שה-20 שנה האחרונות, הכרתי כל מיני אנשים שמאוד הזדעזעו ונפגעו מכל מיני רבנים, אני לא מדבר על זה שהם נפגעו אישית שקרה להם משהו, זה שבן אדם מפגע אישית, זה טראומה וזה, זה משהו אחר. שהוא שמע על איזה מישהו שהוא מישהו הריץ אותו נניח, ופתאום הוא גילה איזה משהו לא טוב עליו, וזה שבר אותו לגמרי. וקודם כל זה כואב בפני עצמו, וגם צריך להבין שככל שאתה יותר מזדהה עם הצורה, וככל שאתה יותר מתעסק עם... הצורה מבטיחה לך גם דברים. והצורה מבטיחה דברים, ואתה אומר, הנה, או, זה פתרון, וזאת בין נקודה שאני רוצה ככה, למרות שאולי זה קצת מוקדם בשיחה, אבל אני חושב שקורה משהו מאוד מיוחד היום, בעולם, גם בעולם היהודי, גם בעולם הבודיסטי, גם בעולם, לא יודע, תקרא את זה החילוני, בעולם הרוחני באופן כללי, זה שהרבה מאוד מהדוגמות או המבנים ההיררכיים שהיו פעם, הם איך שהם מתפרקים. כן. יש גם אנשים שמאוד נבלים מזה, אפשר להבין גם את זה, אבל יש איזה משהו שפעם, למשל המושג התעוררות רוחנית או הערה, זה היה איזה משהו טוב, אולי שניים... איזוטרי, מיוחד. איזוטרי, מיוחד, ואתה חייב להיראות גם בדיוק כמו, אם יש לו עכשיו זקן שחור ובגד לבן, אתה חייב להיות עם זקן שחור ובגד לבן, אם עכשיו יש לו קוקיות זה, אתה חייב... והיום יהיה איזה משהו, יש איזה, בברסלב יש מישהו מאוד מוכר, קוראים לו סבא ישראל, כל הננחים האלה מהמכוניות, אז הם כאילו תלמידים שלו, והוא אמר, בברסלב אין רבנים, כן. כולם חברים. כן. אין גדולים ואין קטנים, נכון. כולם חברים. נכון. המקום הזה של החבר, שמתחבר אליך, נכון. שהוא מחובר אליך, והוא רוצה לעזור לך כמו שהוא רוצה לעזור לעצמו, זה דבר מאוד מאוד מיוחד, ואני חושב שמפרק נכון. המון מהבעיות, שנוצרות בקטות, אתה מסכים נכון. עם זה? מאוד מסכים עם זה, עוד משפט שאני שומע אותו, הרבה זה תם עידן הגורוים, זה לא יכול להתקיים כבר, זאת אומרת, אם כולם כל כך חשופים, ויש אינפורמציה, המידע פתוח. ואנשים לא פריירים כבר, אתה יודע, אנשים רוצים אמת, והם לא, כל הסיפור של ההרצה, זה מאוד נחלש, ובאמת אני ממש חושב שהדבר הזה הוא מעולה, כי... אני חושב שהעוצמה יורדת לבני אדם. נכון. לאנשים, לפרט, כן? השינוי וההתעוררות הרוחנית, היא מתחילה להיות מאוד רחבה אצל בני אדם. כן. ואני חושב שהשינוי צריך לבוא דרך בני אדם. שזה גם חלק מהיופי שאנחנו נפגשים. כן, כן, כן. אומרים, אני פתאום שמעתי בזמן האחרון, במים שלושה האחרונים, שיש המון מפגשים של כל מיני משפחות, כל מיני קבוצות, קיבוץ עם מושב, כל מיני מקומות כאלה. אני חושב שנדבר על זה גם. אוקיי. תיך נתן, אתה מכיר את המורה? כן, היה כן, מורה כן, זן מאוד... הוויתנמי, אני חושב. כן, שהוא המון היסטוריה, ומאוד, כן. כל המורים, אפרופו מורים שסורחים, משהו מאוד נקי, מאוד מורה זן, אז שאלו אותו מי הבודה הבא, אז הוא אמר, הסנגה זה הבודה הבא. החבר'ה עצמם. החבר'ה, כן, חבר'ה. האנשים, ואני חושב כן. שהבני אדם, אני, אתה, אנשים, הם אלו צריכים להוביל את השינוי, וזה בעצם לדעתי המטרה שיש... התעוררות רוחנות כזו רחבה, כדי שזה יגיע מאנשים, מבני אדם, בן אדם לבן אדם, חבר לחבר, אח לאח, שאיזשהו חיבור, שהצורות מתפרקות, הצורות הרוחניות הקלאסיות, הדוגמטיות, הקשות, של עשה ואל תעשה, וטוב ורע ונכון ולא נכון. האגו, חוזר קצת אחורה, יש עוד שם שעוזר להבין מה זה משהו שמייצר תחושת נפרדות. אני הנפרד. אני הנפרד. כשאנחנו בתוך האגו, אנחנו חווים את עצמנו נפרדים מאחר. כן. נגיד, אני לפני התעוררות רוחנית, לפני 8 שנים, הייתי פוגש אותך רן, הייתי רואה אותך דוס, אתה יודע, כאילו, מה הקשר לך? אני רואה אותך וישר, המחשבות היו עולות, ואומרת, יש את ברוך, אני חילוני ורן דתי, ולא היה לי שום עניין לדבר איתך בכלל. כי מה הוא יכול להבין, מה היה אפילו? לא, האגו הוא אינטרסנט, יש לו אינטרס, הוא מדבר, יוצר קשר, רק אם... הוא הרוויח. והוא הרוויח, זה משהו בקונטקסט המטריאליסטי, אם יצא לי משהו מהשיחה הזאת, אז אני אדבר, אם לא, אז הבן אדם הזה הוא לא שווה בעיניי, ככה האגוים עובדים, חקירה של מנגנון האגו זה, אנחנו מאבדים קשב, מאבדים הקשבה ברגע שזה לא מעניין אותנו. עכשיו, הדבר הזה התפרק, ואז אתה מפסיק לחיות דרך הפילטרים של תחושת הנפרדות. כן.
שאתה הולך, אפרופו, גם אני הייתי באיזה כנס כזה לפני כמה שבועות, של איזו תנועה בלי להגיד שם, שעושה משהו כדי לעשות משהו אחרת, כדי לקרב לבבות, כדי ליצור פה תמונה אחרת. הגיעו 350 אנשים, זה היה בירושלים, מכל המגזרים, חרדים, דתיים, מכל מיני, אני לא יודע להבדיל, אבל כל מיני סוגים, חילונים, חיילים, ובגלל שאנשים באו עם כוונה לדבר, לא הייתה את התחושה של העבירת נפרד, הייתה, האגו הוא קשה, נוקשה, חשדן, מפריד, מבדיל, משהו מאוד ביקורתי, שיפוטי מאשים, וכשאנחנו לא מחוברים לאגו, אז יש תחושה של פתיחות, של עדינות, של מתיקות, של סקרנות, זה מה שמאפיין אותנו מעבר לאגו, ואז נכנסתי לחדר הזה, וכולם היו בדבר הזה, שעדנו שולחנות, וכולם רצו לדבר, ולהכיר, ולשאול שאלות, ואני חושב שזה הכיוון, זה הכיוון. אני חושב שגם האגו באמת, חלק מהעניין באגו זה שבגלל שהוא מין תהליך מחשבתי שלא בטוח בעצמו כל הזמן, וכל הזמן מנסה להשיג מבחוץ ולהפריד, אז באגו יש פחד מאוד גדול מלהינמס, מלהפות מהמקום המבוצר שלו, כי אז מה יקרה? כי אני צריך כל הזמן לשלוט, זה חלק מהמערכת הזאת. ואז אם פוגש מישהו אחר שהוא לא אותו דבר, אם אני לא אשלוט עכשיו, אז אני פתאום יהיה... אני אמות. אני אמות, יקרה לי איזה משהו. וזה לא משנה מי זה, כל עוד שזה לא הקבוצת... אם זה אותם אוהדים של הקבוצת הכדורגל שלי, אז אני יכול להירגע. נכון. כי אם אני ארפה פה, אז אני אשאר עדיין בעצמי. נכון. אבל אם זה פתאום קבוצה אחרת, אז אני מפחד להרפות. נכון. והעניין של ההתעוררות חונית, שאין, זה עיקרון האחדות. ואני חושב שאנחנו עוברים עכשיו ממסורות רוחניות שהן נורא מבדילות ומפרידות וקוראות לאחד טוב ולשני רע ומשהו של אחדות. ואני חושב שזה זה השיח שיכול להתעורר עכשיו בתקופה הזאת. שזה בעצם אותה התעוררות רוחנית. מה שאני מגלה גם דרך האינטראקציה איתך, כמה אנחנו מדברים, שעות, טלפון, לא היה בינינו חילוק דעת אחד. אנחנו מסכימים על הכל, בינתיים. כן, תראה, האמת שבתפיסה שלי לפחות כרגע, ואני אמרתי לך את זה כמה פעמים שזה, שאני בטוח לשינוי, זאת אומרת, אני כל פעם רק מבקש את זה, שהאמת יתגלה לי יותר לעומק, ומה שלא אמיתי שנשור ויפול. אתה רוצה לדעת מה עם טבע הדברים, מה זה המציאות, אתה מחפש אמת, והאמת היא לא באובייקטיבי. נכון. אמנם אתה, הזהות שלך היא יהודי, והזהות שלי זה חילוני, אבל אנחנו מדברים אותו דבר. אותו התעוררות, אותו תהליך, אותם מכשולים, אותם אתגרים, אותם הבנות, אותם... אני רק רוצה להגיד, שמי ששומע אותנו, וזה אחד הדברים יפים בעומק, בוא נגיד זה ככה, התעוררות רוחנית, בלי כל הציורים מסביב, אתה מדבר על הדבר עצמו, אז הוא גם לא בהכרח, יכול להיות שבנם מאוד מאוד ישנה גם את אורח החיים שלו, אבל יכול גם שלא, יכול להיות שהוא פקיד בבנק, והוא יהיה פקיד בבנק שיתעורר רוחנית, והוא יהיה מחובר לאחדות, והוא ייראה בחוץ אותו דבר כמו שאני היה לפני זה. נכון, נכון. בין אם יש לו קוקיות, יש לו שיער אדום, שיער ירוק, שיער ירוק. לא משנה. לא משנה, וזה לא משהו שהוא פוגע בחילוניות שלו, או בהגדרה היהודית שלו, בהגדרה המוסלמית שלו, ולא יודע במה. לא. וזה דבר שהוא גם אני חושב שקורה היום, שלא היה פעם, בגלל הנושא של הגורים, שאותו בן אדם שעכשיו גר נגיד בבני ברק, ופתאום הוא עבר איזה משהו. עכשיו אותו סואמי באודו התרבותית ומכל מסיבות אחרות, זה כל כך רחוק שהוא לא יכול לשאול אותו, תגיד, אני פתאום עכשיו מרגיש פחד קיומי, זה חלק נורמלי מהתהליך, והסואמי הזה יגיד לו, כן, כן, זה, גם אם לך בלי סמך, הרד התלהב, לא מזה ולא מזה. כי ההוא מבני ברק בכלל לא באותה שפה, לא באותה תרבות. והיום נהיה מהמקום שאומר, אוקיי, אתה, אין לי שום אינטרס לשנות לך את המקום כרגע. בדיוק. אני הרבה פעמים מדבר עם אנשים, ומסתכלים בהתחלה ובחשש, שאני אומר להם, זה בסדר, אני לא באתי לתת לכם תשובות. בסך הכל לתת שאלות, שאם אתה רוצה להעמיק בתשובות של עצמך. אני לא בא לקפות על מישהו משהו. כי זה פחד שיש מדעת, אתה מבין? נכון, נכון. ובדיוק פה, אני חושב שצריך להפריד בין ארגונים רוחניים, שמאפשרים חופש, ושונות, וחקירה, ומודעות, לבין ארגונים דתיים שמדברים יותר בשפה הקיצונית. כן. של טוב ורע, של פחד, של אשמה. כן. נכון. אבל זה גם מרובב. זה מרובב, זה בדיוק, זה רצף. נכון, יש פה איזה רצף. יש פה איזה רצף, גם בקצה חילוני, שהוא
גם כן, הקצה הזה שאמרתי קודם, שלא אוהב דעת, שרואה את זה כמשהו מאוד פרימיטיבי, שהדעת זה משהו רע, שאין שום פתיחות לרוח, ובקצה השני, הקצה המאוד דתי, שלוקח את הדעת למקום קיצוני מאוד. שזה גם הרבה פחד. לא, זה בדיוק אותו דבר, זה שתי צדדים של אותו מטבע, והחבר'ה החילונים, הקיצוניים שאני מדבר עליהם, וזה רק הקצה, הרוב באמצע, הם חושבים שהאמת אצלהם, אתה מבין, וכל השאר הם פרימיטיביים, והחבר'ה הדתיים הקיצוניים חושבים שהחילונים הם פרימיטיביים, אבל שתי אלו רק תמונות רעים של קצה. נכון, ובאמת זה שאנחנו מדברים פה, ואני לא יודע כמה אנשים ישמעו אותנו, אבל מי שישמע אותנו, אז זה באמת, אנחנו עכשיו איזה אלטרנטיבה, לא יודע אם נקרא לזה אלטרנטיבה, אבל התקשורת, מה שמעניין אותה זה לעשות זום אין על אלה, או זום אין על אלה. תלוי איזה תקשורת, אם זה תקשורת מצד אחד, אז היא אומרת, הנה הבעייתיים, היא תקשורת מצד השני, תראה מה אלה עושים. בדיוק. ובואו להגיד, רגע, יש פה פוספירה, יש פה קיצוניים שתמיד יהיו קיצוניים, וזה בסדר, כי הם מסמנים איזה קו, אבל באמצע יש מלא אנשים שהם לא בקצוות, והם נורא מושפעים מהקצוות האלו, וחושבים שזה מה שכל הציבור מרגיש, ואז נוצר חברה מקוטבת. כשהתחלתי לעשות את התשובה, אז גרתי בתל אביב, והיה לי חבר בבני ברק שהייתי לומד איתו, למדתי איתו גמרא, והיה לי כל כך כיף ללמוד איתו, הוא ליווה אותי לאוטו, ואמרתי, תגיד לי, איפה כל הרשעים, איפה כל האנשים הרעים? אז הוא אמר לי, מה זאת אומרת אנשים רעים? אמרתי לו, בתור, הגעתי ברצי הביטוח, וכאילו זה, לא שההורים שאמרו לי את זה במילים, אבל המקיף, מה שנקרא המקיף, אז זה היה שהחרדים, רעים, אמרתי לו, איפה הרעים? אז הוא חייך, אמר לי, קודם כל, אל תחפש יותר מדי, כי אתה תמצא גם פה רעים, בכל מקום שאתה רעים. אבל כולם בני אדם, כולם, עכשיו אני חושב שגם מה שקורה היום, עם תשובה ועם שאלה, יש המון אנשים דתיים מבית, שמחליטים להיות חילונים, והרבה אנשים חילונים שמתחילים להיות דתיים, או באמצע, או כל מיני... בובים, מקסימים. בובים האלה, הם עושים משהו מאוד מאוד יפה, כי פתאום לפני זה היה כאילו, איזה מישהו אמר לי, עם כל הרעיונות האלה של חלוקות, כל מיני דמיונות האלה, אמר, חלוקות של מה? יש לך משפחה, שניים דתיים, שניים חילונים, אחד הומו, רביעי, מה נגדיר את עצמו ככה, הוא איזה, הוא חבר שלו, הוא אח שלו, זה... זה מקסים. פתאום אתה כבר, אתה, זה איזשהו יופי של, זה המקום שלך, אני לא רוצה לשנות אותך. נכון, אני לא חופש, בא חופש. ועל ידי זה גם יש איזו פתיחות שאומרת, אוקיי, בוא נראה, רבי נחמן למשל אומר שבכל בן אדם יש נקודת צדיק שאתה יכול ללמוד ממנו, לא משנה במי. נכון. עכשיו, אם אתה בא ואתה אומר, אני יודע והוא לא יודע, כמו שאמרת קודם, אז אני הפסדתי את הטוב שיש בברוך. אם אתה עכשיו יושב ואומר, רק אני יודע, ורק אני לא יודע, אז אני הפסדתי את הטוב, וזה נכון. הטוב שהוא לא קשור רק לברוך עצמו. זה הטוב שזורם, תקרא לזה האינסוף, תקרא לזה אהבה, אמת, אהבה, אמת, יוניברס, השם, לא משנה כרגע איך. מביא לי משהו. האם אני עכשיו נעצר ואומר, זה לא טוב, זה לא, אין לי מה לקבל מפה, או שאם יש לי מה לקבל, עכשיו לפעמים, לא, אתה לא צריך גם כל אהבה 100%, ואתה גם לא חייב להשתנות. נכון. אתה יכול לבחור, זה מוצא חן בעיניי. זה תודה רבה, אולי אחר כך, אולי בפעם אחרת, אולי... נכון, מקסים. עכשיו, אני אמרת את המילה רע, אני אוהב להגיד, יש אנשים שהם יותר מודעים, ויש אנשים שהם פחות מודעים. אנשים בקצוות, הם יותר מזוהים עם האגו, אז הם פחות מודעים לעצמם, שגם הם אהבה, גם הטבע שלהם תמים, שתי הקצוות. ואני אמרתי רע רק בגלל שככה בתור ילד, לא בגלל שזה האמת. אני יודע, אני מבין, אבל אני חושב שבשביל אנשים ששומעים, לדייק את זה, שאין, מבחינתי אין אנשים רעים, אין אנשים טובים, יש כולנו תמימים, הלב של כולנו טהור, עד כמה אנחנו מכוסים בשכבות של אגו ובפחד ונפרדות, או עד כמה אנחנו מחוברים לעצמנו. דרך, מה שעכשיו אמרת באמת, זה אחד הדברים ששמחתי בקורא הפסיכולוגי שלך לפגוש אותך, אני חושב, זה היה מחמוד לברוך, אבל זה באמת יש פה משהו, אני אומר את זה לא סתם, כי אני מטפל באנשים, אני פחות מטפל עכשיו, אבל רגשי, נפשי, והנקודה אולי, כששואלים אותי, מה ההבדל בינך לבין פסיכולוגיה מערבית, מה הנקודה פה? אז בדיוק כמו שאמרת עכשיו, זה בערך מה שאני אומר, שאני מסתכל על בן אדם, לא בתור סכמה, קופסה הבחנה של או... הבחנות וזה, אלא בתור זה שיש פה משהו תמים, משהו טהור, שרוצה טוב כמו כולם. נכון. אולי הוא נפגע, אולי הוא יתבלבל, אולי הוא זה, אבל ההסתכלות הזאת היא מהירה משהו בתוך הבן אדם. לגמרי, כי אתה רואה אותו. כן. כמו שאמא רואה את הילד, גם אם הוא עושה בעיות, וגם אם היא רואה את התמימות שלו, ואז הילד מתחיל להרגיש הרבה יותר טוב. נכון. אז שאנחנו יושבים, אם אני יושב כפסיכולוג, ובא בן אדם ומספר לי, שעושה משהו נורא לא בשם אהבה, ואני ביקורתי ושיפוטי, אז הוא מרגיש את זה. נכון. ועכשיו, מהבנה שלי, כל בן אדם שעושה משהו רע, הוא לא התכוון לזה, הוא פשוט לא מחובר לעצמו, הוא לא מבין מי הוא בתוך האגו שלו,
ומתוך המקום הזה אפשר עדיין לאהוב אותו. כן. או אותה. כן, ואז לתת את המקום הזה לריפוי. כן. שמהפרספקטיבה של האגו, יש המון שיפוטיות וביקורת וצמצום, ואנשים הם מופרים או משוגעים, וזה לא נותן מקום הרבה פעמים. אנשים משוגעים זה גם המקום שהפחד שלי לפגוש את המשוגעות. כן, זה גם הרבה קורה. כן, הוא עכשיו... משוגע, זה לא קשור אליי. אני עכשיו כן, אבל אפשר לתאר את הדברים, כן. אבל לא לשים את זה בתוך שיפוטיות או ביקורת, אלא פשוט לתאר, אבל זה לא טוב, זה לא רע, זה פשוט... מודעות ששכחה את עצמה, כן. פעלה באופן רע, אבל אם אנחנו עוזרים לאותו אדם להכיר את עצמו ולהבין את עצמו, אז החלקים האלו מתפרקים לאט לאט. כן. יש המון פוטנציאל הרפואי. קצת גלשנו, אתה יודע, לתוך... או גולשים. כן, גולשים. גולשים. נחזור להתעוררות הרוחנית אולי, אני רוצה לחבר את זה למה שדיברתי קודם עם גורים, וזה אחד הדברים שאני חושב שקרה עד לפני כמה, לא יודע כמה, לא יודע בזמן לשים את התאריך, אבל כשהיה... גורים או, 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 או רבנים מאוד, ושאר האנשים, שהמושג הערה או התעוררות, הוא היה מאוד מאוד נשגב. נכון, מאוד מיוחד. מיוחד, מאוד. ואז אני חושב שהרבה מאוד אנשים, אני יכול להגיד על עצמי גם במידה מסוימת, הרבה מאוד אנשים אמרו, טוב, אם אני לא עכשיו כמו הדבר הזה, אז אין פה כלום בעצם, לא התחיל שום תהליך. והדבר הזה, אני חושב שהוא הורס, לא יודע, הורס, אתה יודע, בסופו של דבר זה לא עוזר. מה, ש, מה שמתחיל לפעול בתוך הבן אדם, זה לא, בוא נגיד ככה, הנחמה לכל בן אדם שהוא מחפש רוחני והוא מרגיש תקוע, זה שזה לא יעזור, הגל בסוף ישטוף אותו. צריך להתמודד גם. כן, גם צריך להתמודד לו, ואני אומר גם שברגע, זה כמו תהליך כזה, שברגע שנכנסת אליו, אז איכשהו זה פועל, זה מין נמוכה כביסה כזו, זה רץ, בקצב שלו, אתה לא תמיד יודע. אבל אני אומר, המקום הזה, לפחות מצד האדם עצמו, שהוא אומר, טוב, אני לא, וזה לא נכון. ובגלל זה פה אולי יש גם איזה רצף כזה, שנכון שאפשר להגדיר כן נקודות של התעוררות, או כן נקודות של ריאליזיישן, אפשר כן להגדיר את... ברור. אבל, וזה אולי הדבר שאני רוצה להגיד פה, אם אתה לא מסכים איתי, אני אשמח לשמוע, הטיפה, החיבור, מאדם שהוא רגיל לרוץ אחרי החומר, ופתאום הוא נעצר באיזשהו ריטריט, באיזשהו מדיטציה, באיזשהו ספר שהוא קרא, והוא פתאום נעצר ומתחבר ל... לעכשיו, למה שקורה עכשיו, לרגע הזה, בלי פילטרים, באותו רגע לפחות. זה מתנה, אני חושב, אחת הכי יקרות, אולי הכי יקרה שיוכל להיות לבן אדם בחיים. רגע של חסד. של חסד. וזה לא קשור כרגע, לא למוצא שלו, ולא להתפתחות האינטלקטואלית שלו, ולא להצלחה שלו בחיים, או כישלון. לפעמים גם הכישלון עוד יותר יעזור לו, אבל זה עוד נקודה. ואני רוצה לשלוח מפה אולי מין מסר מעודד, לדעת, שזה ימצא אצל כולם. נכון. לא צריך להיות בן אדם מיוחד כדי שזה יהיה אצלך, להפך. צריך להסיר את הנקודה, הגלים שעל פני המים, נכון. ולפגוש את זה שזה שם. נכון, אתה מסכים עם זה? אני מאוד מסכים עם זה. הסיפור הזה של אנשים מיוחדים, זה גם איזה אנרגיה נרקיסיסטית שיש בחברה שלנו, שהיא גם כן. מאוד מאוד חזקה. שגם אנשים שמרגישים מאוד חסרי ערך מבפנים, ומחפשים איזה דמות כזאת גדולה להריץ, ואז יש... דמות שיש לה עניינים של חוסר ערך, והיא בונה את עצמה בעלת הרבה ערך, ואז זה מתחבר איכשהו, אתה מבין? כן, שני הצדדים. שני הצדדים מתחברים, אני מרגיש כזה קטן ולא שווה, ואם בא איזה מישהו כזה מושלם, שיוצא לו אור מהאוזניים, כן. והוא מבטיח לי המון דברים, וזה מתחבר, וזה מתכון לדברים לא פשוטים. עד שזה מפוצץ לפעמים, ואז הוא היה רמאי, והוא הרס את החיים. כן, כן, כן. ואני חושב שהיום אני, מה שאני מבין שיש היגיון, גם היגיון פסיכולוגי למבנה הנפשי ולהתפתחות נפשית, וגם היגיון לכל הסיפור של ההתעוררות רוחנית, וזה לא סיפור מיוחד. ההפך. זה לא מיוחד. זה לא מיוחד. זה תהיה פשוט. כן. תהיה אדם פשוט, פרק את עצמך מכל הסיפור הזה של מסכות ודימוי עצמי וגרנדיוזיות, ולהיות איזה דמות מיוחדת, והחברה שלנו היום מאוד... נגועה בקטע של להיות איזה דמות מיוחדת כן. ומגניבה ועוצמתית נכון. ותשוקתית וגדולה מהחיים והדבר הזה הוא פשוט ניתוק מאוד עמוק מהפשטות שהיא כן. אנחנו. עוד לזה אולי באמת, נקרא זה התפרקות הגורואים מבחינה הזאת זה שאם אתה צריך להיות הדבר הנרקסיסטי הזה, אז באמת יש אנשים מסוים שיש להם יותר קריזמה, לפעמים הם נרקסיסטים פסיכופטיים יש להם יותר זה, ויש אנשים שהם במרכות רגילים יותר או פחות דרמטיים, ואני חושב שהדבר הזה הוא מאוד מאוד עוזר, כשבן אדם רואה את זה, הוא אומר, רגע, אז בסדר, בדבר הזה הוא יותר ממני, בכל מיני, אבל זה פתאום נהיה משהו שהוא נורמלי, אז אם יש את זה אצלו, אז גם אולי יש את זה אצלי. כן, אנושיות. וזה יכול מאוד, הנקודה האנושית היא כל כך קריטית. אנחנו רגילים, אין אנשים מושלמים. נכון. גם האנשים האלו,
באיזשהו אופן יש להם איזה רצון להציג את עצמם כאלים, כמושלמים. זה קשור גם לצל שדיברת עליו, כן, לא? כן, ואז גם זה דיברנו באחת השיחות, שאם יש טעויות ואם יש חלקים אנושים, אז מסתירים את זה ומכחישים את זה, ואז יש שם מקום להרבה בעיות, ואין אנשים מושלמים, אין דבר כזה. אנחנו יכולים להיות יותר ויותר שלמים כבני אדם, זה כן, ככל שאנחנו מקבלים את החולשות שלנו, את הטעויות שלנו, לומדים, עושים תהליכים, נכנעים לחיים, אנחנו, זה מה שאנחנו, אנחנו לא, נהיים בסדר עם הטעויות שלנו, כן? כן. אנחנו עושים מלא טעויות ולומדים מהם, לוקחים על זה אחריות, מסירים אשמה, אז כן, אתה יכול להפוך להיות אדם הרבה יותר נינוח, פחות מקובץ, יותר זורם עם החיים, זה כן, אבל כן. אנשים הם לא מושלמים, אין אחד כזה, ואין מורה רוחני מושלם, או רב כן. מושלם, זה לא קיים. אני רוצה להזין את הסירה רק לצד ההפוך שני אחת, אם זה יותר נעמוק תעצור אותי, אם הצלילה יותר נעמוקה לדעתך, אבל אני רק לא רוצה שהדברים, נגיד אנשה שומע אותנו, ואז הוא סוגר את ההקלטה, והוא אומר לאשתו, הנה, שומע את ריקי, בעצם אני מואר עכשיו, אני התעוררתי רוחנית, היא אומרת לו, באמת, איך? אז הוא אומר, שמעתי זה, בעצם כולם אותו דבר, ואני רק צריך לקבל קצת את השמה שלי מילדות, שאני עוד סוחב עם אמא, ואיך שאני מרגיש, זה בעצם בסדר. אז אני רוצה רק שנייה להזין את הסירה לצד ההפוך, שכולנו אותו דבר בנקודה הפנימית, שכולנו יש את הנקודה האינסופית, את האינסוף, לא את הנקודה אפילו, את האינסוף. כי לא נקודה, אם אני נקודה אשלח עליו. שזה, אני הסתכלתי לך וישר, אמרתי, צריך לזה איתו. אינסוף. אבל, משהו צריך לקרות, אפילו קשה קצת להגיד שצריך לעשות, כי גם על זה יש כבר דיון שלם אם לעשות או לא, אבל משהו קורה שנחשף הדבר הזה. נכון. זאת אומרת, זה אוצר שנמצא אצל כולנו, אבל אם הוא לא נחשף, אז כל מה שאנחנו נשפר בפסיכולוגיה, עוד לא ייגע בזה, זה כמו, זה, וזה נכון. דבר מאוד מאוד חשוב להגיד, אין צורך להשתפר, חוץ מבמימד הפסיכולוגי שהוא גם חשוב. הכוונה היא, באדם שאכול רגשות אשמה, יש לו מה לעשות עם זה פסיכולוגי. נכון. באדם שהוא קלפטומן והוא גונב לאנשים העתיקים, אז הוא כן צריך לטפל נכון. בדבר. זה לא... מנפש. אבל זה לא, זה לא התפתחות רוחנית אמיתית. זה נכון. לא ההתעוררות. אם אחת משפיעה על השנייה, אבל ההתעוררות היא במקום שהוא לא פסיכולוגי. הוא בדיוק. במקום שהוא אינסופי. וזה קיים את זה כולם, וזה חשוב להבין. ברור. זה מצד אחד קיים, מצד שאמרתי לי איזה חבר, אמרתי לו פעם, נגיד שיש לך, מגלים לך שיש לך כספת בציריך עם מטילי זהב. אז זה משמח, נכון? הוא אומר, כן, אמרתי לו, אבל אם אתה לא יודע את הקוד, או שאתה לא מגיש לזה, אז זה קצת חסר. נכון, זה יכול להתגלות את זה כולם, אצל רוצח, בכלא, כן. להתעורר ולהבין את זה, וכל האיבל פשוט ינשור ממנו, והוא באמת יקבל תשובה, אתה יודע, למה הוא באמת, והלב ייפתח לו, והוא ייקח אחריות. זה יכול לקרות לכל אחד. מצד שני, כל עוד שבן אדם, בתפיסה לפחות שהוא עושה, נגיד זה ככה, אז שיעשה, שיחפש, עכשיו שבן אדם שומע אותו אומר, אוקיי, יש לי רובד פסיכולוגי עם בעיות, עם יתרונות, עם חסרונות, זה טיפול, זה דבר אחד שאני צריך להתעסק איתו. אבל יש פה רובד שלהרבה מאיתנו, אין בכלל, קודם כל אין מודעות שהוא קיים. וגם אם בן אדם שמע שהוא קיים, עוד פעם, אם תסמין הגורו, אם הוא אומר, טוב, זה לגורו יש את זה, אבל אצלי אין את זה, זה אצלך. ועכשיו זה איזושהי עבודה של הרפיה, של letting go, של חיבור, של לפעמים מדיטציות, של קריאת כל מיני דברים, של... יש כל מיני מסלולים. כל מיני מסלולים, לא אומר עכשיו מה צריך לעשות. כן. אבל משהו, באיזושהי צורה, צריך לעשות לך איזה introduction לדבר הזה, שיש פה רובד, והוא נמצא אצלך. כן, נכון. ואתה לא משתמש בו. נכון, ואז ללכת ולהתחיל להקשיב, ופה... לחבר למה שקודם, יש כל כך הרבה צורות נכון. להתעוררות, צורה יהודית, צורה חילונית, צורה עודית, צורה כן. מוסלמית, צורה... כן. זה אותו דבר, זאת אומרת שהמיסטיקנים, שנינו אנחנו, אפשר להגיד, אנחנו מביאים מיסטיקה, נכון? זהו, רק בגלל מיסטיקה, באמת, נקי חדד את זה, שאני למשל תמיד, הנושא הזה נגיד שאסטרולוגיה, או לא, שסיבונים לא, כאלה, זה אפילו לא עניין אותי. המיסטיקה, לא. החוויה המיסטית, נקרא לזה. ללכת מעבר למה יש, מעבר לעולם כן, החומר, כן. מה יש, מה זה טבע הדברים. זאת אומרת, זה כן. מה שהמיסטיקן מעניין אותו. כן. שנפגש מיסטיקן יהודי, מוסלמי סופי, סיני, טאו, אנחנו פשוט נשב ואנחנו עוסקים על כל דבר שנדבר. כן. אחרי זה כל אחד הולך ויוצר... הדרך איזה... בחיים היא שונה אולי. כן, הדרך, הצורה, איך שאנחנו נכון. מתלבשים, איך שאנחנו מבטאים, הדימויים, המטאפורות, זה שונה לחלוטין, כן. אבל כולנו מבינים שזה רק דימויים. שהנחש בגן עדן, זה לא באמת נחש היה שם. זה אגו. זה הדימוי, כן, לאגו, והכל הדימויים, כן. והבעיה היא שהדתות לוקחות את הדימויים ועושות את זה משהו קונקרטי.
כאילו הדברים קרו, וזה מה שחשוב, הדימויים, הצורה, החוקיות, החומר, כן? ומשם מתפתחים הרבה דברים מורכבים. אבל להבין שיש המון ביטויים להתעוררות רוחנית, שזו אותה התעוררות שמקבלת צורות שונות, וזה היופי, כי אם כולנו היינו אותו דבר, היה פה משעמם. זה שאנחנו יכולים לדבר פה על אותה התעוררות רוחנית, ואתה חווה את זה מפרספקטיבה יהודית, ואני כאילו חילוני, ואני לא יודע מה זה אומר חילוני, אבל, ואני לא דתי, אני לא מבין דתי, אבל זה אותו דבר, אנחנו מרגישים אותו דבר. שאלה מה זה דתי? כן, גם, בדיוק, זה גם מושגים, וגם מה זה דת לכל אחד, אבל... נכון. אנחנו מדברים על אותו דבר, אותו תהליך, ואני יודע שבעולם החילוני יש כל כך הרבה אנשים שמתעוררים רוחנית ומחפשים תשובות, דרך כל כך הרבה מסעות, בכל כך הרבה דרכים, וכולם רוצים אמת. כולם נמאס להם מהדרמות של עולם החומר, כולם רוצים אהבה, כולם רוצים חיבורים, כולם רוצים חברות, כולם רוצים כנות, כולם רוצים אינטגריטי. טוב, אנשים נמאס להם מהעולם הלא אותנטי הזה. דרך אגב, זה חלק יש הרבה אנשים שאומרים שמה שקורה עכשיו עם כל הכאב שיש בזה, יש פה גם איזה משהו שריפוי, משהו משברי שמעלה, מציף. שבאדם אומר, רגע, אני לא, הרבה אנשים אומרים לי עכשיו, אני אומר לו מה, אז הוא אומר לי, האמת היא שאני לא מאמין לא לזה ולא לזה כבר. נכון, בדיוק. אני מבין שזה לא יפתור לי את הבעיה, וגם זה לא יפתור לי את הבעיה. נכון. זה יותר נוח לי אולי, כי אני במגזר כזה. זה אולי יותר נוח לי כי אני במגזר כזה, אבל זה פתאום מתעורר כזה שאומרת, אין לי במה להצביע, כי אני לא מאמין, חוץ מיותר, finger pointing to the moon, או זה שהם קיווינו לו, שמצביעים כל... אין לי מה להצביע יותר על דבר חיצוני שיפתור לי את הקונפליקט. נכון, יש חוסר אמון במערכות האלו החיצוניות, ורצון לאמת, ואז קורה הדבר הזה, וכל אחד נמשך למקום שלו, ואני חושב שהשיחה הזאת חשוב לנרמל את זה, שזה בסדר, שזה בסדר שאנחנו שונים, שזה בסדר שיש דתיים וחרדים וחילוניים, וכולנו סך הכל רוצים את אותו הדבר, אנחנו רוצים להתחבר, אנחנו רוצים לחיות חיים שקטים, אנחנו רוצים חברויות, להתפרנס בכבוד, לדאוג לילדים שלנו, וחיות בהרמוניה, ואז יש את הכוחות המכתבים, שמושכים אותנו לקצוות, ויכולים לעשות פה בעיות. עכשיו, תחילת ההתעוררות הרוחנית, החוויה שלי זה פתאום, אני לא המחשבות שלי. נכון, אתה זוכר, זה פתאום, אפשר לקחת רווח בין המודעות לחשיבה. עכשיו, בתקופה הזאת, מה שקורה, שבני אדם מאוד מושפעים מהחשיבה, כי יש בתקשורת המון מסרים מאוד קיצוניים ואלימים, ואז כל בן אדם במדינה הזאת, מה שקורה לו, שהוא כל הזמן, הלב שלו נפתח, הוא שומע משהו בחדוש, והאגו שלו הולך... במקום הזה, ואני חושב שהמסר הוא שאנחנו צריכים מאוד... לעצור. לשמור על הסנטר שלנו. עכשיו, יש קבוצה ענקית במדינה הזאת שיכולה להבין את השפה הזאת, והרבה פעמים שאני מלמד את הדבר הזה, ומתחבר גם לאחד הדברים שראיתי באחד הפוסטים שלך, אתה יודע, אני מלמד נוכחות, אני אומר, תהיו רגועים. אנשים באים, באו, מה רגועים? יש פה מהפכה משטרית עכשיו. אם אנחנו לא נילחם, אז אנחנו צריכים להילחם. אז אני אומר, תקשיב, אני לא יודע. אני חושב שצריכה להיות קבוצה של אנשים, שבזמן שכולם יילחמו, וילחמו, אין ברירה, כי יש אנשים שיהיו שקטים, שיהיו רגועים, שבזמן שהספינה, המבנה הזה מתפרק, תהיה קבוצה אחרת של אנשים שיש בהם תבונה, שהם לא רוצים להילחם. כי מבינים שמישהו צריך לאסוף את החתיכות, כשהכל יתפרק פה. ולבנות משהו אחר, שכן עובד, כי מה שקיים לא עובד. אתה יודע, הטבע, שאתה מתחיל לחקור איך הטבע עובד, אז הטבע עובד, יש חמישה אופנים. יש יצירה, בריאה, תחזוק והרס. ואז יש כיסוי והתעוררות. זה מה שאתה עושה כל היום. בנית את הבית הזה, הרסת משהו אחר, בנית משהו חדש, הגוף שלנו כל הזמן יוצר, מתחזק, הורס, זה הטבע. ואני מאמין שיש בני אדם שהתפקיד שלהם זה להרוס. ולא משנה כמה אתה תשב מולם ותדבר איתם על תורות רוחנית, הם רוצים להילחם. הם רוצים להרוס, הם רוצים לריב, וזה בסדר גמור, אני לא הולך לשכנע אף אחד, זה החופש. יש אנשים שלא בא להם. לא בא להם לריב, ואז האנשים האלו... אני רוצה לחזיק רק את מה שאתה אומר, מאוד מאוד קריטי, אני חושב שאנשים שומעים אנשים, הפוסט הזה אולי שדיברת עליו, לא יודע אם דיברת דווקא על הפוסט הזה, אבל הייתי פה שמישהו, טוב, מה עושים? הביקורת על השקט הזה, שאתה מדבר על שקט, ואין רפורמה, אתה מחפש את השקט. יש מטרה לשקט הזה, כי צריך תבונה. האלוהות עוברת דרך תבונה, והיא עוברת דרך שקט, ואז מתחילים להגיע גם רעיונות, זאת אומרת, האגו הוא מה שהיה זה מה שיהיה. כל הזמן הולכים לזה דרך רציונלית, ואין שם, זה נכנס לקיר. כשאנחנו נמצאים בשקט, עוברת דרכנו תבונה,
ונכנסים רעיונות יצירתיים, כן. דברים שלא היה קודם. אז זה, מה שאתה אומר עכשיו, זה בדיוק קשור למה שניסיתי להגיד קודם, אני עכשיו אומר את זה יותר יפה, שבאדם, הוא עכשיו נגיד משועמם. הוא אומר, הנה, אני לא עושה כלום, ברוך, אני לא עושה כלום, אני לא חושב, אני לא חושב, הוא כן חושב מחשבות, נגיד, הוא אומר לך, אני לא חושב מחשבות, ואני משועמם. אז רגע, יש פה גלים סוערים, גם השימון זה גם השימון, זה גם סערה שמבלבלת כזאת, כן. ועכשיו, תדע שיש בך משהו יותר עמוק. נכון. יש, תעבור אותם את הגלים, את המשברים האלה, את זה תיכנס, כמו יש לי חברים שהם גולשים, כנס יותר פנימה לצורך העניין, ואז אתה תגלה אצלך עולם אחר לגמרי. נכון. השקט הזה, הוא כמו שאמרת את זה באחד הפרקים הקודמים, זה משהו רטוב, זה משהו חי. זה לא... חי מעניין שהוא גם יוצר, הוא יצרני, הוא, כן. גם, הוא לא רק שקט אנמי, גם שאנחנו שקטים, מתחיל לעבור דרכנו משהו מאוד מעניין, חי ויצירתי. לגמרי. בגלל זה בנוסחה שאנחנו נכנסים, ואיך פותרים את המצב במדינה, כן. בצורה לוגית, אין, זה אין. נכנס לקיר. כן. הדמוגרפיה, והם, נכון. והם לא מאמינים, אין, זה פשוט dead end, ובגלל זה נכון. אנשים נכנסים לייאוש. כשאנחנו מתחילים ללכת, כמו בחברה שהולכת לקרוס, אם המנהלים יושבים ומתחילים לחשוב, נכון. וליצור, מגיעים רעיונות יצירתיים מהאינסוף. שיכולים לפתור את המצב הזה פה במדינה הזאת. אם אנחנו נתחיל להתחבר לעצמנו, ליצור קשרים, להיות ביחד, להיות נבונים, להיות שקטים, אז יגיעו פתרונות. מה שחסר לנו זו תבונה. כן. זה רוח, זו תבונה. יש פה במדינה המון אנשים פיקחים. יש פה מדינה של כן. מיליוני פיקחים, אבל הפיקחות לא עוזרת כבר. התבונה זה היא מקום ש... היא לא עוזרת כי כשהתבונה היא בשירות של האגו, כמו בסיבור של רבי נחמן, חכם ותם, כן. כשהתבונה הולכת לאגו, זה כבר לא תבונה. היא לא תבונה, היא נהיית משהו אינטרסנטי. נכון, והתבונה היא אחדות, היא נותנת פתרונות של win-win לכולם. יש פתרונות של win-win שהם טובים לכל המגזרים. כן. שלא נצטרך, כמו שאתה אומר, לשנות אחד את השני. נכון. לכפות אחד על השני, אבל נדע להתקיים צד לצד זה ולהסתדר. כן. מתוך מקום נבון. ובשביל זה צריך להיות רגועים. ומה שאני אומר, כל מי שעובר תהליך רוחני, הוא יכול לראות את הדבר, מי שלא, הוא לא יכול לראות את הדבר הזה, הוא פשוט בתוך האגו, וזה הכל מלחמה. מי שמתחיל להתעורר, הוא יכול באמצע היום לשמוע חדשות, ולראות איך האגו שלו רץ לכיוון, לא, אני בורח מהמדינה הזאת, אלו על הפנים, אני נכנס לדיכאון, נגיד, לא, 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 אני יכול להיות רגוע, הכל בסדר. אני יכול להתחיל לעשות פה משהו אחר, ומה אני יכול לעשות? יש פה כל מיני דברים. מה אני יכול לעשות שהוא win-win, שהוא עבור האחר? סליחה שאני כותב, פשוט מה שמאוד מאוד מאוד התעורר בי אחרי כשאתה דיברת, אז הרגשתי ככה, אני מסתכל עליך, אני מסתכל על עצמי, ואני אומר, יש איזה מישהו שכתב לי איזה משהו שהוא התעצבה עליי בפייסבוק, כי הוא אמר שאני פריבילג, ועכשיו, אז אני אומר, באמת אנחנו פריבילגים של תודעה מהבחינה הזאת, שמה שלא יקרה בחוץ, יש לך איזשהו עוגן. נכון. ואת העוגן הזה, הייתי רוצה באלף אחת צורות, לא קשור אליי דווקא אליך, אבל למי שעכשיו שומע אותנו, תחפש את העוגן. תחפשו את העוגן הפנימי, בין אם זה במיינדפולנס, בין אם זה בהתבודדות, בין אם זה תפילה, בין אם זה משהו במדבר, בין אם זה ריקוד, זה לא משנה איך. למצוא, חפש את העוגן הפנימי. כמו שקט, שהוא לא סוער, בדיוק. שהוא לא נלחם, שהוא לא רוצה לריב. וזה אני חושב ש... וגם אם יש את המקום שרב אחר כך, אבל תמיד שיהיה לך לאן לחזור, תמיד שיהיה לך מקום שאומר, רגע, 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 מה קורה פה? זה המחשבות, אני התקעתי בתוך המחשבות, בסדר גמור, יש את המחשבות, תודה רבה. איפה אני? מה קורה פה באמת? נכון, אתה מדבר על הפרקטיקה. אתה מדבר על הפרקטיקה. אני אפילו לא אמרתי מה לעשות. כן, כן, אבל הנוכחות, לא הפרקטיקה איך, אבל העניין זה נוכחות. נכון. להיות מחובר למקום הזה, לגלות אותו ולהתחיל להכיר אותו, אבל אני חושב שהטבע מייצר את הטבע, אלוהים, כן, המילים האלו, לדעתי... טבע זה גימטרי אלוהים, אתה יודע? הטבע זה, תעשה חישוב אחר כך. אוקיי. הטבע זה אלוהים. אז מה, איך, זה לא משנה השם, מייצר את ההתעוררות הרוחנית הזאת כתגובה לדבר החשוך הזה שקורה. נכון. אתה מבין? וזה לא סתם קורה, ואני חושב שבתקופה הזאת, מה שהתחלתי להגיד, שכל מי שמתחיל להבין את הדבר הזה, יכול להתחיל לחבר, להוריד מסכות, ליצור דיבור, למצוא פתרונות יצירתיים, לא לראות אנשים כדתיים, חילוניים, רבים, טובים, מזרחים, אין זמן. אתה יודע, שזוג נמצא בקונפליקט, אז אחד מהבני זוג עשה משהו שפגע באחר. כן. אז אנחנו עושים לפתור. הדרך היחידה זה לסלוח.
ולהקשיב, ולשחרר את הזמן, מה שהיה, מה שיהיה, ופה, הפינקסנות. זה הפינקסנות. זה הפינקסנות. זוגות, אני תזרקו את הפינקסים. לא, אבל יהיה, לא רוצה לשמוע, לא, אבל שבוע שעבר, עזוב. אז כל מה שהיה במדינה, קראו פה דברים, יש אוכלוסיות פגועות בשני הכיוונים. גם מהצד הזה וגם מהצד. אם אנחנו, עם הפינקס הזה, ואנחנו נפגענו מזה, ואנחנו נפגענו מזה, זה לא, אנחנו צריכים לסלוח, לשחרר, להקליל, וגם לטפל. גם אחד הדברים שצריך לטפל לתת תשומת לב לכאב שאנשים חוו, אבל הבסיס של כל החלמה של מערכת יחסים זה הכללה, זה לשחרר, מה זה משנה מה היה, מה זה משנה מה יהיה, אנחנו עכשיו יש לנו עניין מאוד מאתגר. אני רואה לך שבזוגיות שלי עם אשתי היינו כל מיני קונפליקטים, ואני ראיתי שהרבה פעמים כשאנחנו צוחקים על זה, ברור, לפני זה כאילו היא אומרת ככה ואני ככה, ואז פתאום רגע, פתאום אני אומר זה משהו קליל כזה כמו שאתה אומר, פתאום אני חושב, אולי מתוך, אולי מתוך החברה. נכון, בדיוק, והכללה, ולחבר, ולהיפגש, ולצחוק, ולהכיר אנשים, וליצור משהו אחר, כי המבנה שכרגע הוא נרכב, הוא לא עובד טוב, ויש את הקצוות שלא רוצים לשחרר את הזיכרונות, אתה מבין? שתי הקצוות, זה מה שהיה, ואנחנו היסטורית פה, ואתם עשיתם לנו את זה, ואז אין אפשרות, אי אפשר לזוז, כי אם אנחנו נחזים באיזשהו משהו שהיה פעם, אנחנו לא יכולים להתקדם קדימה. גם לא, גם הוא לא קיים בכלל. כן, הוא לא קיים, זה לא קורה, זה סתם. חוץ מצלקות וזה שאנחנו נתפסים עליהם, זה לא באמת. עכשיו עוד משהו, איך שאני מבין, יש משהו מאוד מיוחד במדינה שלנו, יש פה המון אמת, ואנשים מדהימים, ויצירתיות, אבל יש פה גם הרבה פחד. מה זה אגו? זה כאב. כן. אנחנו עם שחווה המון כאב. המון כאב, והכאב הזה הוא בגוף שלנו, ואנחנו צריכים לזרוק אותו אחד על השני. אתה מבין, אנחנו מתחילים להיות מאוד רגישים אחד לשני, ואנחנו רבים בגלל שאנחנו מאוד כואבים. נכון. ואנחנו משליחים את הכאב שבו, שהוא איכשהו בגוף שלנו, על האחים שלנו. כן. והעניין הוא שגם כל אחד יעשה עבודה נפשית כדי לרפא את הכאב הזה בתוך עצמו, ויבין שזה תמיד בתוכנו. נכון. וכל הכעסים והסערות, הסערות והאלימות, שאם אנחנו מאשימים מישהו אחר, זה בתוכנו. נכון. אם אנחנו רואים את העולם כרע ואלים, ואת האחר כרע ואלים, וביקורתי ושיפוטי ו... זה אלימות שחיה בתוכנו, זה הביקורתיות בעצמנו, זה האשמה בעצמנו, וזה השלכות מאוד עמוקות שלא רואים אותן. נכון. אנחנו רואים צלרים כערים, וצריך לטפל בדברים גם כן. זה גם טיפול נפשי לאנשים פה, אתה יודע, גם שיקור החיות, גם עבודה רוחנית של הכללה. יש פה מלא דברים שאפשר לעשות, ויש מלא אנשים שרוצים לעשות את זה. נכון. מלא מטפלים, אנשים ש... וגם כל המדיה, זה דבר שצריך להבין, שאותו אגו ש... בכל מקרה עושה עם כל כך בצרות, ברגע שאתה נותן לו איזה רשת חברתית, שלא רואים אותו, והוא עושה מה שהוא רוצה, הוא משתלח באנשים, איזה מישהו ראיתי, הוא כתב איזה משהו על תגובה למישהו, ואז הוא אמר לו, גם אם הייתי מזמין אותך לסלון, שגם היית מטיל את המים על האמצע, הוא לא ענה לו אפילו, בוודאי שלא. כן, זה... המדיה מאוד עוצמתית. להבין שכשאתה מקבל הודעה, לפעמים אנשים מגיבים לי משהו, ואני כזה בתמימות אומר להם, רגע, למה התכוונת? זה משהו ציני? או שבאמת שאלת אותי את השאלה הזאת, תפעים לו. כן. אחד מול אחד, אז זה עוד עידוד גם באמת למפגש לא דרך מחשב. כן, מפגש, להיפגש, יש הרבה פעילות עכשיו להיפגש, להכיר, לדבר. עכשיו, אני בתקופה הזאת הרגשתי שאני לא רוצה ללכת ולהילחם, אבל כן יש לי רצון לעשות, ונגיד שהלכתי למפגש הזה שסיפרת לך, פתאום זה פתח אצלי משהו, וזה כל כך אופטימיות, אז לקחת את העשייה, את הכוחות לכיוון של יצירתיות, חיבור, שיקום, ביחד, ולראות מתי אנחנו נכנסים לשיח האלים, המפריד, המפצל, טובים, רעים, מזרחים, אשכנזים, דתיים, חילונים, חרדים, זה לא קיים, יש מלא פרטים, המציאות היא מאוד באפור, ורוב הפרטים רוצים חיבור, רוב האנשים הם לא קיצוניים, נורא מושפעים ממה שקורה, ואני חושב שזה זה קריאת התעוררות, להתעורר, אמן. להתחבר, להכיר, לפתוח לבבות, וכל אחד מהמקום הקטן שלו, השינוי יכול לבוא כרגע, לדעתי לא מהפוליטיקאים, כי הם עמוק, לא. עמוק בעולם האגו. עמוק באגו, זה לא יעזור. מה זה אגו? זה משהו מאוד ילדותי, זה כמו ילדים קטנים. נכון. אתה קאקי, אני קאקי, אתה ראת אותו. זה ממש אנשים שאין שם הרבה תבונה, הם מאוד פיקחים, ויש המון אנשים גם נבונים במדינה הזאת, ואני חושב שהתשובה צריכה להגיע משם. גרס רוט, מה שנקרא, מאמצים מלמטה. כן, מלמטה, וזה בהחלט יכול להיות, ואם אנחנו נתחבר למקום הזה, אז גם תבוא אופטימיות, ויהיו ניצנים של שינוי, ואז ייתן כוח, וזה בהחלט יכול להיות. אחלה, שנזכה להיות חלק מהדבר הזה, אנחנו כבר. כן, כן. וכיף שבאת. כיף להיות פה, תודה, השיח. באמת שנזכה לעשות עוד דברים שמחברים, אני באמת מרגיש שברגע שבאדם שנייה מרפא איכשהו את האחיזה
באגו. בסיפור. את הסיפור. בזהות, הזהות. בזהות, מרפא רגע שנייה לתוך המקום השקט, אז פתאום פותח את העיניים ואומר, אה, מה זה נחמד פה? הכל בסדר, כן. הכל בסדר. עכשיו חשוב לי להגיד, זה לא שאתה... אתה יהודי, אתה צריך להרפות מהזהות היהודית, אבל מהאחיזה הרגשית בזהות, כן. אתה מבין? זה, אני חילוני, אתה זה, אבל אנחנו לא להתאהב בזהות שלנו, כן. לא להתאהב בדמות שלנו, אלא זה בסדר שיש לנו תפיסות עולם ואמונות מסוימות, כן. אבל לא להיות מאוהב בהם, זה כן. עדיף להיות בהרמוניה מאשר להיות מאוהב באמונות ולריב עליהם כל הזמן. כן. נכון, זה... וגם ככל שבן אדם, יש משהו, אולי ככה נגיד זה בסוף, יש משהו רבי נחמן אמר בברסלב, שבעצם המילה ברסלב, ומה יש עיר כזאת, ורוב החסידויות הם לפי עיר, אבל ברסלב זה לב בשר ולב בוסר. מה זה לב בשר? לב בשר זה שהלב שלך פתוח, רש"י כותב, לקבל את הרשמים האלוקיים, לב שלך פתוח לקבל. מה זה לב בוסר? בוסר בחיקו של חברו. זה ברוך, אני שמח במה שהוא עושה, אני לא צריך להיות כמו ברוך, כן, והוא לא צריך להיות כמוני. יופי, אנחנו לא יכולים אותו דבר. אני מגדל את הנקודה שלי, את הנקודה שלו, אני רוצה לחזק כן. את השני, בלי להילחם בו, ובלי בדיוק. להיות, להירמס על ידו, כן. המקום הזה שאומר, אם, סתם דוגמה, להגיד גברים ונשים, אם אני גבר, והיא אשתי ואישה, זה לא שאני יותר טוב, או פחות טוב, או כן, זה השונות, זה היופי. ככה האינדיבידואל הזה, זה עם, עם הצורת שכל שלי, והלב שלי, עם המינונים השונים, ולקבל את האחר, בלי שאני צריך, אני לא צריך לשנות שום דבר, עוד פעם, וזה אולי סוף של השיחה שלנו להיום, אני לא יודע. כן, כן, כן. אני לא צריך לשנות יותר מדי, כי האמת היא בכלל במקום אחר. נכון. האמת היא בכלל איזשהו שקט, שהוא לא קשור כרגע. נכון, לצורה. אם יש לי אוזניים כאלה, אם יש לי עכשיו פאות ארוכות או קצרות. זה לא קשור למי שאני באמת. מי שאני באמת זה משהו אחר. נכון. אז אני יכול להישאר ככה. כן. יש מקום לכולנו. אם זה היה מגדיר אותי, אם זה היה מי שאני באמת, אז זה היה פה מאבק מאוד גדול. מה אורך הפעה צריך להיות. נכון, זה מה שקורה בחלק מהמקומות. נכון, נכון, נכון. וזה העולם הקיצוני, שאנחנו צריכים להיזהר, ולשים לב לנטייה הזאת של פיצולים, של שחור, לבן, טוב, רע, ולראות... ג'ינס, כל מיני, שחור, לבן, ג'ינס. כן, נכון, ולראות את הצבע, ואת היופי, ואת השונות, שכולנו יכולים לחיות פה ביחד, וזה אפשרי, אם אנחנו... אמן, כיף שבאת. כיף שהזמנת.